בכל הסדר בעתיד הנראה לעין, עם הסדר, בלי הסדר, מדינת ישראל חייבת לשלוט ביטחונית על כל השטח מערבית לירדן. זה תנאי הכרחי, וזה מתנגש עם רעיון הריבונות, מה לעשות? את האמת הזאת אני אומר לידידינו האמריקנים, ואני גם בלמתי את הניסיון לכפות עלינו מציאות שתפגע בביטחון ישראל. ראש ממשלה בישראל צריך להיות מסוגל להגיד לא גם לטובי הידידים שלנו, להגיד לא כשצריך ולהגיד כן כשאפשר. עכשיו אני אומר בפשטות, ביושר. הניצחון ייקח עוד חודשים ארוכים, אבל אנחנו נחושים להשיגו.